אוקיי, רתמת שני צדדים, הפעם עם בנג'י. מפסק גדול מאוד מאפשר לנו סלטות בקלות. בנג'י, אפשרו אותו לקפוץ מרצפה, חבי, תעשה לנו קפיצות קצת לרצפה. מושכים גוף, מאפשרים קפיצה או מרצפה, או אם עולים לגובה יותר, אפשרי לעשות... אוקיי. חבי, בואי נראה. קצת סלטות עם בנג'י. שתי סלטות קדימה. מאפשר תנועה רכה יותר, מאפשר תנועת מעוף. מי שפחות מיומן קצת קשה לשלוט בתנועה, ומי שיותר מאומן יכול יותר לשלוט בכיוון של הענפים ומה עושים. אפשר רק שתסיר, רק שתי סלטות עצירה עם ידיים, שתי סלטות עצירה אחורה, עצירה עם רגליים. ופיסוק. ותעלי למעלה עם הפיסוק רגע, תעשי סלטה מפיסוק, רגליים בדיוק. וסלטה לשתי סלטות קדימה. מהמם. אוקיי, פוזיציות. בנג'י, בגלל שהוא נמתח יותר, מאפשר יותר עבודה אקרובטית בתוך הגומיות של הבנג'י. אוקיי, סופרמן, פרונט בלנס, בק בלנס. אוקיי, ראש למטה, רגליים למעלה, קפיצת ראש כביכול, תודה.